שלום, שמי חורי נזר. זו הדירה שלי שנולדתי בה. לפני כשנה וחצי החלטתי לשפץ אותה ולהפוך אותה לצימרים ולחדרי אירוח. שלב ראשון אני עשיתי את שני החדרים למטה שהם הצימר הפעיל ביותר. חדר זוגי וגם למשפחה עם מטבחון. אני אוהב להכיר אנשים, להדריך אנשים, להסביר לאנשים. אני קודם כל מארח אורחים בעלות של 100 שקל ללילה לבן אדם. ולהגיע לנוף כזה באקו במחיר כזה אתה לא תמצא. אני מזמין אתכם לאקו להתארח אצלי בנוף הקסום של העיר ומקווה שתיהנו פה.